גדלו לאדוני איתי, ולרוממה שמו יחדיו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדון רגליו, קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. אין קדוש כאדוני כי אין בלתך, ואין צור כאלוהינו. כי מי אלוה מבעדי אדוני, ומצור זולתי אלוהינו. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. נצאים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. דרכיה דרכי נועם, בכל נתיבותיה שלום. שלום רב לאוהבי תורתך, ואין לנו מכשול. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כי שם אדוני אקרא, אבו גודל אלוהינו, הכל תנו עוז לאלוהים, ותנו כבוד לתורה.